בדרך כלל זה שחקות באחוזים נמוכים. אנדרסון רוצה לבד, כתוב לו על המצח, הוא יודע למה. זה משחק חדש, לא בכלל להסתכל על מה שהיה, צריך להיות הרבה יותר אגרסיביים בהגנה, למנוע. כן, היום הגיע מאוד קבוצתי אנדרסון. ונתן שם מעבד ואנדרסון מצליח לחטוף את הכדור. משאיר אותו עכשיו לצ'אק איצון, לוטנטל רוצה את הכדור. זה הולך לפרקינס, ופרקינס טועה, לוטנטל עמד שם חופשי והמתין לכדור. זהו אנדרסון. יש לו אתגר בחוסה, זה מיסמץ' מבחינתו בכניסה לסל. 8 שניות לזרוק, לוקח שלשה על הפרצוף שלו, אלן אנדרסון, דופק על החזה ואומר אני אבוס. מיד נהיה איתך מאיה לדיווח, בוא נהיה עם הכדור הזה. והוא אנדרסון מסובב שם את יארי, הוא עושה לך את הנקודות. אלן אנדרסון הולך ומשתבך משבוע לשבוע. פעם שחקן שאו אין לו פיזיות או אין לו מהירות כדי לשמור עליו, פה לוקח מצוין את יארי. זה משחק חדש, לא בכלל להסתכל על מה שהיה. צריך להיות הרבה יותר אגרסיביים בהגנה, למנוע כיבודי כדור, ומי שינצח במחצית הזו ינצח. זהו, כמה הודעות. מכבי תל אביב, 41, ריאל מדריד. עשר לו שם עם החסימה, עדיין אנדרסון. 8 שניות לזרוק. איזה מעבר, איזה שחקן, איזה יכולות יש לו. בסוף הוא מוצא את עצמו באחד על אחד מול לוין, שיש לו בעיה היום עם אנדרסון, אין לו מי שיעצור אותו. אני מקווה שאולי הרגליים מצאים. שול. שוב טומיץ' מרים מעליו את לבנר, אנדרסון עם חסימה טובה, אבל קאוקינס ל3, לא נכנס לו. משהו באנרגיות של ריאל מדריד על המדרגה, ומכבי דווקא לא. כן, תשמע, יש בו הגנה חזקה מאוד על קודם לסביבו של הרבע השלישי. יול עכשיו, שניים לוחצים אותו, תוקף. יפוס גדולה של אלן אנדרסון. הוא קרא את המהלך הזה מההתחלה, הוא ראה שכל השחקנים של ריאל רצים עם הגב. תראה, קאוקינס שם עשו, כולם עסוקים בלהצביע, לא יהיה מי שיעזור ליול, והוא חיכה שיול יעבור את קו החצי. כדי שקו החצי יהיה השומר השלישי של מכבי. פישר מגיע לעזור עם החסימה, פרקינס עם הכנסת כדור שם לאלן אנדרסון. דורון פרקינס אסיסט יפה עכשיו. מהריאל 2% מן השדה, יש לו גם 7 כדורים חוזרים, 4 אסיסטים.